ערב טוב, תודה להרכב עזובי הקיר, נוגה אלבלח, ארז שוויצר ואסף שור, שבהמשך עוד ינגנו ויספרו. בתוך הימים האלה, שקשה להתקיים בהם וקשה לקיים בהם משהו, אנחנו מתכנסים לציין את קיומו של כתב העת חדרים. אירוע ספרותי, משמעותי ומתמשך שנחתם לפני 20 שנה, בתוך אירוע אכזרי שנמשך כבר מעל ל-20 שנה, ושאת שיאו חווינו באוקטובר האחרון, וגם זה לא בטוח, כי עדה ואסונים חורכים כל הזמן, גם עכשיו, ובוראים אסונות חדשים. דיסוננס בלתי נסבל ששואל כל אחד ואחת מאיתנו על האפשרות לקיים אירוע בתוך האירוע הזה שאנחנו מצויים בו, אבל מה האפשרות האחרת? זה מובן מאליו, ומנגד אי אפשר שלא לפתוח ככה, וגם לא נכון יהיה שלא לפתוח ככה דווקא אל מול חדרים, שהיה נטוע עמוק במרחב הזה, ושבד בבד פעל בתוכו בעוצמה, ברוחב לב ובקשב דרוך, כדי להציע אופציות. אופציות של קריאה, אופציות של מחשבה, אופציות של שיחה. כך שבערב הזה אני בוחרת להתבונן בכתב העת הזה כגילום, אבל גם כמוצא למרחב האסוני שלנו. נדמה שהשם הזה חדרים ממשיך להיות נכון ומדויק, אלא שהשנים הרחיבו את משמעותו באופן מצמרר. הבית כמושג מיידי, מוחלט, מאחד, מקיים, התפרק. בעצם ככל הנראה תמיד היה מפורק, אבל נאחזנו באשליה, בתקווה, באפשרות. הבית איננו, אבל יש חדרים. זה ככל הנראה הדיסוננס הנרטיבי הקבוע של המרחב הזה, שמצוי עכשיו בשיאו. מה מתקיים בתוך החדרים? מה שלא מתקיים בבית. קשב, עניין, הצעה, מחשבה, יצירה, שיחה, סתירה. משהו שלא נרמס בגסות ובאיוולת, פעימה תאונה של חיים. חדרים בתוך בית ששואבים עליהם את האמביוולנטיות הקיומית של המרחב הזה, ומספרים אותו, שמתעקשים על ריבוי, שמתעקשים על ריבוד, שמתעקשים על בריאה, מוסריות, יופי, משמעות. הימים האלה הוסיפו לחדרים פונקציה חדשה. הם הפכו להיות מקלטים. מקלטים לשהות בהם, לא רק כדי להתגונן, לא רק כדי להיוודע על הנרטיב הספרותי שמגוללות 25 שנות פעילותו מ-81 עד 2005, אלא כדי להיות מוצא. כדי להנכיח את הזיכרון ההיסטורי-ספרותי האחר שקיים במרחב הזה, זה שלא מוחק, זה שלא מצמצם ולא מצטמצם, זה שמתרחב ונתון לשהות ונתון לפרשנות ולדיאלוג. נדמה ששנים פועלת אלית ישורון באופנים שונים כדי להנכיח את הפרויקט הזה של הזיכרון ברבדים משלימים. די אם נחשוב על הבחירה לתרגם את מפעל הזמן האבוד של פרוסט, או נתבונן בבחירות הספרותיות של כתב העת. די אם נחשוב על השיחות שקיימה במשך עשורים. עד היום אין מקבילה לשיחות האלה, משום שאלה שיחות, לא ראיונות. תמיד הן קורות עכשיו, נסללות עכשיו, מנערות את הארומה המאובקת שהשנים נוטות להדביק ליוצרים, ולא אחת האינטימיות והיושרה שלהן לא רק מקימה לחיים, אלא גם כותבת עוד שירה, עדות להתרחשות פנים-פנימית, עוד חומר מאותו חומר ממש, עד שלא ניתן להפריד. מי שקורא בשיחות האלה לא יכול להפריד, אלה שיחות DNA. כל פעם אני חוזרת אליהן מסיבה אחרת, פעם כדי להיוודע או להעמיק, פעם כדי להיזכר, ובימים האלה במיוחד כדי לאמץ את השריר הזה הדיאלוגי שכמו פס מן העולם, שהפך למילה ובדיחה גסה. הבית המונוליטי השקרני נפתח בחדריו אל עוד חדריו, הופך להתרחשות עכשווית, קיומית מעין כמותה. הקיום הרחב חוזר אליי, אינטימיות ופרשנות, היסטוריה וסתירות, תשוקה ומלל, אהבה ושברונות לב. וזה המוצא שלי בימים האלה. אתה מאמין בחיים אחרי החיים? שואלת אלית את אבי האבות בסוף הראיון של ספטמבר 1982, והוא משיב, אני כבר אמרתי לך, אני אוהב מפני שאין לי כבר מה לאהוב. זה הדבר האחרון שאני יכול לאהוב, ובלי אהבה אינני רואה את העולם, אינני רואה את עצמי, אינני רואה אף אחד, אינני רואה אתכם ואת מעשיכם, שלא בכוח האהבה אתם עושים את מעשיכם.
וזה לא יקרא I love you, לא, בלי זה, אבל הכל מתוך אהבה. הכוח הוא של אהבה. ראית פעם איך כוכב מנשק כוכבת? גם אני לא, אבל אני מרגיש שזה ישנו. כוכב מצא פעם כוכבת ממרחקי הגלקסיה. אני ראיתי פעם, כשהיה לי גג פתוח, ראיתי איזה שמיים באחד הלילות, ובפינה אני מבחין בדבר כזה, נפתח כמו מכתב ממעטפה, שהכיסוי שלה נפתח קצת, וכביכול מהמעטפה יוצאות קרניים ונכנסות למעטפה אחרת. פס כזה, מקרניים לקרניים, כמו סרט של 6 מיתרים. על יד קורה דבר כזה, רחוק רחוק, על יד פתח תקווה בשמיים, על יד יהודיה בשמיים, בוער איזה פרימוס. להבה של פרימוס ממש, כוכב נשרף, בוער כמו פרימוס. הלהבה הייתה אש רגילה, פשוטה, וראיתי שהטבע כל כך פשוט הטבע, כל כך בלי חוכמות, כל כך קרוב. שמע, אני בית שלך, שם גדלת, שם אמא שלך גדלה, שם אמא שלך הייתה שם אמא שלך, ושם אחיך היה שם אחיך, ושם הייתה האש הזאת. תראה, אני בשמיים, זו אותה אש. הטבע זה ביתנו, המוות זה המוות, והטבע בתוך הלהבה הזאת. אנחנו באנו משם והולכים לשם, ואין מה לפחד, רק לאהוב את זה. אין לך מודוס אחר להתייחסות. אל תבכה, אל תתמרמר, אל תעשה רעש, אל תלך להסתדרות, אל תלך לבגין, אל תלך לפרס, שום דבר. הטבע הוא פשוט, כמו להבה על הקיריים, כמו קרניים שיוצאות משם ונכנסות לשם. אבל תנסה פעם להיות הלהבה הזאת עצמה. אין סוף לשיחה בנושא הזה. הרעיון הזה פתח לי חרצובות שסגרתי אותנו, לא פתחתי אף פעם. ואם אני הולך אל המקום שדיברנו קודם, כך אני עומד, כך אני אעמוד, והאדמה תאסוף אותי, כשם שאספה אותי על פניה, תאסוף אותי אל קרבה, ואינני מפחד מפני מילה אחת שאמרתי ברעיון הזה. טוב שבא הלילה הזה שאני יכול לדבר בפנייך בגלוי. צריך פעם לדבר על זאת, אז דיברתי על זאת. אז טוב שבא הלילה הזה, שאנחנו יכולים לדבר בגלוי, כי צריך פעם לדבר על חדרים. אני מזמינה את השניים הראשונים לדבר, שיעלו בזה אחר זו, דרור בורשטיין וחביבה פדיה. תודה רבה עינת. אלית, שלום, שלום לכולם. את הספר הזה, שאני באמת אומר בלי הגזמה ולא כדי לעשות נחת רוח, אני חושב שהוא אחד מהספרים הכי חשובים שיש על המדף של הספרות העברית. בוודאי אחד מהספרים הכי שימושיים במובן של אנשים כותבים. הספר הזה בעצם אני יצרתי אותו לפחות 10 שנים לפני שהוא יצא באופן פיראטי, כלומר אני פשוט צילמתי, סרקתי מתוך החוברות את רוב הרעיונות והייתי מחלק את זה בקובץ לסטודנטים. והיום אני רוצה להגיד כמה מילים על הרעיון החביב עליי, חוץ מהרעיונות עם אבות ישורון שהם באמת איזה עניין לעצמו, הרעיון החביב עליי בספר עם הרולד שימל. רעיון שנערך במאי לפני 39 שנה בדיוק, שהרולד היה בן 50, היום הוא בן 89, מתקרב ל-90, חי ובועט בירושלים. אז יש ברעיון הזה, ולא רק בו, לפעמים שאלות ותשובות קצרות וענייניות. למשל, אלית שואלת, אתה אדם מאמין? אז הוא אומר לה, כן. או שהיא שואלת אותו, באיזו שפה כתבת את השיר הראשון? הוא אומר לה, באנגלית, באוניברסיטה. השאלות האלה, שהן שאלות שמקבלות תשובה מדויקת, הן לא השאלות ולא התשובות שיוצרות את מה שעינת עכשיו קרא בצדק השיחה, בהבדל מהרעיון. הרגעים המעניינים בספר הזה בכלל, גם ברעיון עם הרולד, אבל בכלל, זה כשהשאלות והתשובות לא לגמרי חופפות, או אפילו כמעט בכלל לא חופפות, והתשובות לא ממש עונות לשאלות. כלומר, אנחנו הרבה פעמים מדמיינים שיחה כאיזה מין שהשואל נותן איזה בקבוק נגיד של ליטר, והמשיב לוקח ליטר מים ומכניס לבקבוק. אבל בעצם אם מסתכלים על הספר הזה, רוב רובו, וזה כוחו, זה כל הזמן גולש, וגם לפעמים, כן, הבקבוק הופך להיות לאיזה מין ברז, שהוא בכלל גם לא מים. יש איזו זרימה עצמאית. ואני חושב שבאמת חשוב להגיד, אני חושב שזה מובן מאליו, אבל אולי צריך להגיד שהדבר החשוב ביותר בשיחות מהסוג הזה, זה מי שואל.
זה לא השאלה כל כך, כי את אותה שאלה, אם מישהו אחר או מישהי אחרת הייתה מציבה, הספר הזה לא היה קורה. ואפשר להגיד אולי בהכללה שככל שפחות בוטחים במראיין או במראיינת, התשובות נוטות להיות יותר ענייניות ופחות שיחתיות. וזה מאוד מאוד ברור שבמידות משתנות, אבל תמיד באיזושהי מידה מאוד משמעותית, המשוררים פשוט הרגישו שיש עם מי לדבר. ואני מקווה שאני לא מביך אותך אלית, אבל באמת יש הרגשה לפעמים וגם אבות אולי אמר את זה ממש בקטע שעינת קרא בסוף, זה שכמעט הפקדת שם כאיזה סוג של מוזה של דיבור. כן? לא מוזה כמו שאנחנו מדמיינים אותה רומנטית, משהו מאוד ענייני לפעמים, אבל בכל זאת. אז אם לחזור לעניין הקודם, יש מימרה שכבר לא כך משתמשים בה, מימרה משנאית, כן? טענו חיטים והודה לו בשעורים, זאת אומרת, המובן שלה זה שמישהו משיב תשובה לשאלה שהוא לא לשאלה שהוא נשאל. ועל זה אני קצת רוצה לדבר באמת בקיצור. אז הלית שואלת את הרולד ממש בפתיחת הראיון, ואני מצטט, מתחת לעברית שלך רוחשות, כך נדמה לי, האנגלית והיידיש. מערכת המשקעים הזאת, מה היא מהווה בעולם שלך? כן, שאלה עקרונית, ספרותית, מופשטת. והוא עונה ולא עונה, כן? הוא עונה בהתחלה מאוד בקיצור באופן ישיר לשאלה, הוא אומר, אני לא יודע אם זה נכון, אם יש משהו כזה בשירים, אז אני חושב שזה יותר התנועות של היידיש, הג'סטות של המוזיקה. עד כאן זה תשובה לשאלה, זה הליטר מים שממלא את הבקבוק של הליטר. אבל אלו רק שתי שורות מתוך תשובה של 11 שורות. זאת אומרת, זה כמעט שתי שורות בלתי חשובות. כמעט. מה שקורה אחר כך הוא הרבה יותר מעניין, כי מה שמתחיל אחר כך, הוא מתחיל לספר על אבא שלו. והוא אומר כזה דבר. אני מסתכל על היד שלי, ורואה את האור של היד של אבי. לא בדיוק מקומט, אבל רך. והייתי נוגע, ופתאום אני מזהה את ידי, שהפכה להיות אותו אור. כן? זאת אומרת, היא שואלת אותו על מה שנקרא היד הכותבת, אבל הוא עונה לה על היד הבשר, על היד ממש. כאילו הוא אומר לה, העברית והיידיש, האנגלית והיידיש, זה לא איזה עניין של ספרות, זה עניין שבא ב-DNA, כמו שעינת אמרה, דרך הגוף. וזה לא שאני מושפע מזה, אלא אני זה, אני אבא שלי, אני מכיל אותו באיזשהו אופן. השאלה הזאת שלכאורה לא עונה, התשובה, סליחה, שלכאורה לא עונה לשאלה, בעצם עונה לה בצורה מאוד מאוד מדויקת, והיא הרבה יותר מעניינת מאשר כל תשובה מופשטת שאפשר לענות לשאלה הכללית. כי הוא בעצם אומר לה שהוא לא יודע אם האנגלית והיידיש רוחשות בכתיבה שלו, אבל הוא יודע שהן רוחשות בגוף שלו, כן? שזה, הכתיבה רק איזשהו ביטוי של הדבר הזה. עוד דוגמה אחת לזה, הוא מספר לה שאחרי שאימו מתה, הוא ואביו ישנו באותו חדר בשתי מיטות. עכשיו, איזה אינטימיות צריכה להיות שבעמוד השני של שיחה אתה כבר מספר כזה דבר לאדם, רק תדמיינו לכם. וככה הוא אומר, ושנינו ככה ישנים יחד. הוא במיטה אחת, אבא שלו, ואני במיטה שנייה, שהייתה אמורה להיות מיטת אמי. אז הייתי מסתובב, וגם הוא היה מסתובב בלילה. הוא היה מתעורר באמצע הלילה ומסתובב, וגם הוא היה מסתובב. עכשיו, הדבר הזה הוא לא עונה באופן ישיר לשאלה, אבל הוא מספר כל כך הרבה, קודם כל על איך שהוא מסתכל על העולם, איך שמתוך שינה, מתוך ההסתובבות בשינה הוא מספיק רגיש כדי לשים לב שההסתובבות שלו קשורה להסתובבות של אבא שלו, כן? הוא יותר ער מתוך שינה מאשר רוב האנשים בחיים, ביום, האיש הזה, כן? ואז הוא ממשיך ואומר, שתי המיטות התאומות האלה, זה היה כאילו זוג לכל דבר, כן? זו תשובה שאומרת הרבה מאוד על פואטיקה, דרך האנקדוטה הזאת, כן? זו תשובה שאומרת על ראייה של קשר בין דברים, ועל חמלה. ובתשובה הבאה, שגם היא לא בדיוק עונה לשאלה, הוא אומר, כמעט כל ספר שקניתי בחנויות של ספרים משומשים היה עם הקדשה מאת המשורר למשורר אחר. כן, אז גם דרך הדברים האלה הוא אומר כל כך הרבה. זה גם אמירה על ההיסטוריה של שירת יידיש כמובן, ועל הפעולה של השירה, המוגבלת אולי, אבל אולי גם אפשר לראות את זה אחרת, כאיזה מין דימוי שהוא לא רק דימוי דיכאוני של שירה שמסתובבת במעגלים של עצמה, אלא שירה שההקדשה בה מצליחה לפרוץ ולעבור אפילו לאדם שההקדשה לא מיועדת לו, שזה הרולד שימל במקרה הזה, כן? הוא מקבל את הספר המוקדש שלא הוקדש לו, והספר הזה הופך להיות לספר חשוב לו, וכמובן שזה קשור גם לעניין של האבא והיידיש.
אני רוצה לסיים בכמה ציטוטים. אם אתם מכירים, בספרי חסידות לפעמים, יש אחרי הגוף הגדול של הטקסט, שהרבה מאוד פעמים הוא, נגיד בלשון המעטה, לא ערוך, אלא יש שם באמת ככה הכל. אבל לפעמים בסוף יש 10-20 עמודים של מה שנקרא פנינים. זאת אומרת, המיטב או החומר הכי עקרוני שיש בספר העבה. כי מישהו מבין שמהגודל הזה קשה לעשות משהו. ואני חושב שהיה אפשר לעשות ספר פנינים לספר הזה, לאיך עשית את זה. וליקטתי 9 פנינים קצרות מהשיחה עם הרולד, ואני באמת חושב, בלי להגזים הרבה, שאני אקרא את זה לאט, תכתבו את זה אם אתם רוצים. אתם לא צריכים, תקראו את זה בספר אחר כך. זה כל מה שצריך לדעת. אני עכשיו אומר לכם, זה לא אני רק מביא את זה דרך הרולד, וזה מפוזר בתוך השיחה, כל מה שהמשורר צריך לדעת. אם אתם חושבים על משהו יותר חשוב, תגידו לי, אני אוסיף את זה. מספר 1. עדיף שיהיה לו, למשורר, זוג עיניים ללא תג או שלט כלשהו. הרואה והלא כל כך בקלות נראה, היא העמדה הרצויה לו. אני חוזר על זה. עדיף שיהיה לו למשורר זוג עיניים ללא תג או שלט כלשהו. הרואה והלא כל כך בקלות נראה, היא העמדה הרצויה לו. 2. ספונטני זה שאני לא כותב כשזה לא בא. 3. יש לי רעיון ואני הולך לקראת, לא כותב, הולך לקראת. 4. בשיר יש קול ויש בת קול. 5. אני כותב מהעיניים, מהרצון לראות בבהירות, כמה שיותר, להחזיק את עצמי ערני, בשפע ראייה והתבוננות. בשפע של ראייה והתעניינות. זה רוצה למצוא ביטוי. 6. השפה צריכה לדעתי לחיות בתוך השורה כמשהו שמחיה את עצמו. לא דיבור, אלא החייאת דיבור. השפה צריכה לדעתי לחיות בתוך השורה כמשהו שמחיה את עצמו. לא דיבור, אלא החייאת דיבור. על שירים לא מוצלחים הוא אומר, שירים לא קשים, שורות לא עמידות, ביטויים לא חסינים, הברות לא דרוכות ולא מתוחות. 8. ישנם ציירים או משוררים שאתה שם את הראש לתוך ספר ואתה יוצא לעולם והכל אחרת. אתה רואה דברים אחרים. 9. וזה הכותרת גם של השיחה בספר, אתה עושה את כל הבערך שאתה יודע לעשות. אוקיי? וכשכתבתי את המשפטים האלה לעצמי, אני רואה שהמשפטים האלה מתארים לא רק את השירה או את החיים של שירה בעולם, הם מתארים גם את הרעיונות האלה במקרים רבים. כי גם ברעיונות האלה יש קול ובת קול, יש דיבור של הבערך, לא בדיוק התשובה שעונה לשאלה, יש שפע של ראייה והתעניינות מצד המראיינת, ויש מעל הכל החייאת דיבור. אז תודה הלית על אוצר יקר. תודה. אז ערב טוב, שלום לכולם, שלום הלית. אז הרבה שנים האירועים של יציאת כתב העת חדרים ומה שנלווה לזה, ההתרגשות סביב כתב העת החדש היוצא כל פעם, ההשקות שבחלק מסוים גם השתתפתי בהם, היו אירוע שירי שלם, ומעניין לראות שבפרספקטיבה מה שהספר הזה של הרעיונות מניח לפנינו, הוא לא מניח לפנינו רק את השאלות על השירה ועל האופן שבו השירה נכתבת, לא רק את השיחות העומק עם משוררים על תהליך הכתיבה, אלא האיכות המצטברת של הרעיונות כולם, לבוא ולקרוא אותה עכשיו, מהמקום של עכשיו, יש בה ממש איכות כמעט של איכות היסטורית. איכות היסטורית של
אני לא רוצה להגיד, זה יהיה מאוד חמור אם אני אגיד העולם של אתמול, אבל יש בזה איכות מאוד מאוד חריפה, שנותנת לראות את כל המשוררים והמשוררות שמרואיינים כאן, מפולשים לתוך תיבות תעודה שונות של הקיום היהודי ההיסטורי, הקיום כאן בתוך ישראל. יש משוררים שברגע מסוים הדברים נרקמים בינם לבין עצמם, זאת אומרת, היא מדברת עם הרולד שימל, אבל היא שואלת על יהודה עמיחי, יאיר הורוביץ מזכיר את נתן אלתרמן, אז הצבי, אבל אחר כך יש לנו את הדיבור, כאילו את הקשר ליונה וולך, את המעברים לעמוס עוז, לסמך יזהר, למחמוד דרוויש, ולאט לאט בעצם אנחנו רואים שהפסיפס הזה הוא בעצם פסיפס של אנשים שכתבו שירה, ובאמת בעצם היו באירוע הכי כביכול פרטי ואישי, כביכול מה שאנחנו חושבים על שירה לירית, אבל בעצם בסופו של דבר יש כאן איזשהו, לאט לאט מזדקקת פה אמירה מאוד חזקה על הישראליות. אני אביא כמה דוגמאות מהדברים שתפסו אותי. אז כמובן ברעיון עם אבות ישורון, שהוא כמובן אחת השיחות הכי עמוקות, כי הוא גם שיחה של אבא ובת, שיחה של אנשים שקרבת הנפש וקרבת הרוח ביניהם היא גבוהה מאוד, ואבות מדבר על האשמה, כן? אילו עמדת היום בפני השאלה אם לשנות את שמך, אם היית עושה זאת, היום לא. היום אין שום גל שיוכל לשאת אותי לעשות דבר כזה. זה משהו לא ישר מצידי כלפי הוריי. אני נושא שם שהוריי לא נתנו לי. ואז הם עוברים לדבר על האשמה, והיא שואלת, נכון לומר שהאשמה היא הרגש האקטיבי שמניע אותך לאורך חייך או לאורך כתיבתך? והוא אומר כן. אני חייב תמיד לחזור אל מקור ההווייתי בארץ, אל ההורים. עונש ושכר. ואיך כל מילה ומילה מהמילים האלה מהדהדת לנו כיום באירועים ההיסטוריים עכשיו בצורה אחרת לגמרי. ואני מדלגת, ואשמה רק לגביהם, והערבים של הארץ הזאת, כמה התחייבות נפש יש לנו, כמה עלתה הארץ הזאת ביוקר לכל אחד מאיתנו. ישב פה עם, הוא גם כן לא אשם לנו, אבל גם אנחנו לא אשמים לנו. באנו הנה בתוקף גזרה של התפתחות. עלה נפל, מישהו ניער את העץ, הנשר ונשר, ומן הטבע, שלא לדבר על שלכת. אם כן, אני לא חייב לערבים שום דבר, אבל לעצמי אני חייב. וזה ממשיך וממשיך. כמובן את ההמשך הזה אפשר לקרוא בספר עצמו. כשהוא מדבר, אני כרגע לא בדיוק מוצאת את המקום, אבל כשהוא מדבר על זה שבעצם החוזק המוסרי הוא בסוף של מי שנמצא בגלות. והוא בעצם צובר את העוצמה האמיתית יותר. זה רגע גם שהוא בעצם מצמרר. זה אומר שאנחנו צריכים לא לשכוח במעשינו, באוכלנו ובמשקה שאנחנו שותים, לא לשכוח שאנחנו אוכלים לחם בארץ הזאת. וכשהוא מדבר על אירופה, אז אלית מאירה לחלק מהעם, היות ולא כל העם בישראל הגיע מאירופה, והוא עונה, זה העם, אין עם אחר. אני לא רוצה להתחיל כאן עם עדות. עזבי אותי עם אשכנזים וספרדים, זה קטנוני אפילו. והוא ממשיך, כן? אבל אנחנו בעצם שומעים את אני בעצם, כמובן שיש שם דברים מאוד מאוד חזקים בנושא המוות, אבל אני חושבת איך כאילו דברים שלכאורה נראים צדדיים בכל סיפור וסיפור, כמו אצל יונה וולך, הצדדיות בזה שהיא מדברת, וגם ממעיטה מאוד בערך של מות אבא שלה, שמת כאילו, כביכול לא היה צריך למות באירוע צדדי, במלחמת השחרור, והוא כבר לא היה אמור למות, אבל הוא בכל זאת, אביך נהרג במלחמת השחרור, כן, סתם, שעתיים אחרי שביתת הנשק, בגלל טעות בקשר. לא צריך היה להילחם שם, פשוט טעות. שוב, ההדהודים הם, אנחנו בעצם עוברים ממלחמת השחרור הזאת, למשל, אם אנחנו מדלגים לסמך יזהר, מי הוא אותו מספר בימי ציקלג? יש הרגשה שהוא אחד העדים לסיפור, העד האולטימטיבי שיודעו לספר את הסיפור. עד שאינו יודע יותר משיודעות שאר הדמויות. זה בעצם מה שאלית שואלת, והתשובה, הוא בעצם אומר, יש שם 4 אנשים, אני מדלגת, אני לא קוראת את כל התשובה, יש שם 4 אנשים שסוחבים בשמיכה בחור פצוע קשה, הוא מקשה עליהם את החיים, והכי טוב הוא להיות בתוך הדבר הזה, ולא לשאול שאלות.
להיות בתוך המלחמה בלי לשאול שאלות, זה הדבר הכי קל. להיות המום וסחוף בתוך הפעולה, אבל אתה אדם, אתה לא רק המום. וכאדם עולים בך ספקות נוראים. אתה חושד בשני שהוא לא מושך מספיק, שהטילו הכל עליך. זה רק מתוך החוויה של הרמה המשותפת של הפצוע. והכוחות המוגדרים הם בכל זאת החברות, השותפות וההכרח. וההרגשה שאם מישהו אחר יספר את הסיפור של המלחמה, זה יכולה להיות בגידה, אז הוא עונה, כן, נכון, לא בגידה, אבל עיוות, אולי יעשו מזה קיץ'. אולי יספרו את זה כסיפור גבורה. שום הרואיזם לא רציתי שיהיה שם. שום גבורה אין בלשכב ככה בשוחה מאחורי האבן, שום גבורה. אז מהדיבורים האלה שעולים גם מאבות ישורון וגם מסמך יזהר על שאלה של מקומם פה, של היהודים שבונים את ישראל והדיבור על הערבים, אז ישנו גם הרעיון עם מחמוד דרוויש. האם באינתיפאדה שנישאה ברובה על ידי הנוער הפלסטיני מצאת פיצויים על הילדות שלך? הרגשתי משהו אחר לגמרי. הרגשתי שהאינתיפאדה היא התשובה הפשוטה, הצודקת והאמיתית, שהחזירה את הנושא אל ארץ הנושא, את התוכן למסגרת. היא שחררה את בני העם הפלסטיני מהשאננות שאפשר להם אש"ף. אפילו הפלסטינים בעזה הרגישו שיש להם בירה פוליטית שהיא ביירות וקיבלו משם עזרה ותמיכה. עבדו בישראל, נהנו מהשגשוג, המצפון שלהם היה נקי. ואריק שרון, שפעם הרס את עזה, עכשיו הציל אותה ואת הגדה המערבית על ידי זה שזרק את אש"ף לים. ואז העם הרגיש שהוא צריך לסמוך רק על עצמו, ובסופו של דבר הוא שהציל את אש"ף. ראיתי באינתיפאדה נקמה על עצלנות ושענות על ההנהגה, נקמה על שינה ארוכה. כשהעם לקח את העניינים בידיים, זה התחיל כמשחק של ילדים בנשק פשוט וסמלי. וכשראו את זה בטלוויזיה, פעם ראשונה שטלוויזיה עשתה דבר חיובי, זה עודד אותם ונהפך לדרך חיים. בסוף האינתיפאדה הזיקה על החברה הפלסטינית. היא נעשתה למקצוע שלו. אמירות מאוד מאוד חזקות, ושוב, בפרספקטיבה של יותר מעשורים, להסתכל על הנקודה הזאת, שהוא בעצם אומר, פעם ראשונה שהטלוויזיה עשתה דבר טוב, דבר חיובי, אבל מסתכלים היום על התפקיד הכל כך קיצוני של המדיה, בהגזמת פערים, בדיכוטומיות, בליבוי ובשיסוי, אז כאילו הדברים הם כאילו גם מצד אחד בצנזורה, מצד אחד בפייק ניוז, הכל הוא בכלל, אנחנו בעצם נמצאים כביכול במציאות אחרת. אבל עדיין השאלות היסודיות האלה, השורשים שלהם, הדיבור הזה על האינתיפאדה נמצא כאן. ואנחנו חוזרים, גם פה היא חוזרת לנושא השאלות אודות הנצרות, היהדות, האסלאם, ובסופו של דבר היא שואלת אותו לגבי מעמד הקורבן. אז הוא אומר, כן, הקורבן ינצח. לפי האסלאם לא הוא נרצח, אדם שלישי נרצח. העם שלי קורבן. המשיח, אחד מפני הארץ הזאת, חזר לחיים. אז בעצם למעשה, האמת היא שאפשר לצלול עוד ועוד לתוך הרעיונות האלו, אבל אני כאילו אדבר רגע גם על עזה צבי. עזה צבי שגם הייתה חברה של יונה וולך, גם חברה של זלדה. אני הכרתי אותה כשהסתובבה ברחובות ירושלים, וכבר הייתה מבוגרת למדי, והכרתי אותה בביתו של בנימין צמח, שגם היה מאנשי הבימה, והיא בעצם כל הזמן הייתה באה ומטפלת ועוזרת ומסייעת, ובעצם מתוך השיחות האלה של התיאטרון, הכרתי את עזקה, ואני אקריא משהו קטן גם מהרעיון הזה. אז בעצם, עזקה היא בעצם זאת שמערערת על מושג הבית. מקודם שמענו את הדברים שעינת אמרה, ודיברה על הקשר בין מושג הבית ומושג החדרים. כדאי לזכור שגם במסורת העברית הקדומה, חדרים זה מקום של התגלות. הביאני המלך חדריו, וכמובן בחדרי מרכבה ירדת. אז בעצם החדרים זה המקום של האקסטזה, של ההתגלות, של העומק, והנה ההגעה אל הנקודה האינטימית ביותר, כאילו, של ציפור הנפש, של השירה,
אז בעצם אזקה היא בן אדם שמסתובב בלי בית. זה נורא נכון. זאת האפשרות שיש כשהבית הוא לא בדיוק בית והוא מתכחש להיות בית. אצלנו בכוונה לא קנו רהיטים, שלא יהיה רכוש. ישבנו על ארגזים. שוב, מצד אחד זה יכול להזכיר דברים שבאים מהקומוניזם ומרוסיה וכו', ומצד שני זה יכול להזכיר כל מיני מנהגים קבליים וחסדיים, שכדאי שאדם לא יהיו לו יותר מדי דברים, כי כל רגע ורגע יכולים לבוא ולגרש אותו מהבית, והוא שוב יהיה פליט, והוא שוב יצטרך לרוץ. ולכן רבי משה קורדוברו אומר שהאדם לא ירבה לו כלי בית, ואזקה בדיוק מדברת על זה, ואז היא בעצם בסופו של דבר אומרת, שמעתי פעם סיפור עם אתיופי על אישה שבעלה זנח אותה. היא רצתה להחזיר אותו אליה, אבל הלכה למכשף השבט. הוא אמר לה, תביא לי 3 שערות מרעמת האריה, ואז אחזיר את הבעל אלייך. ובסוף, לא משנה, אני לא אקרא את כל הציטוט, היא מצליחה להביא את 3 שערות מהאריה. כשהיא מביאה את זה למכשף השבט, הוא אמר לה, יכולת להוציא שערות מהאריה, ואת לא יכולה להחזיר אלייך את בעלך? וזה הסיפור בעצם. אבל אצלי, ההידרשות של אזקה שוב ושוב למכשף השבט, כמובן זרקה אותי בחזרה לעמוס עוז, שכל הזמן בעצם נדרש שוב ושוב, גם מסתובב ברחובות של ירושלים, גם מכיר את זלדה, כמו שכולנו יודעים מסיפור של אהבה וחושך, ובעצם גם מדבר על המכשף, כבן אדם שמביאים לו כדי לתקן את השעונים, כביכול הנקודה הזאת של תיקון הזמן. כאילו בעצם המשורר או הסופר הוא זה שבעצם מצליח איכשהו לאפס את הזמן ולהגדיר אותו מחדש. אני אמרתי שיש כאן המון הפניות פנימיות. אחת ההפניות ההיסטוריות, ספרותיות החשובות, זה ברעיון עם יאיר הורוביץ. כאשר יאיר הורוביץ מספר בצורה כל כך תמימה וחיננית, שנורא אופיינית לו, על אלתרמן. אז הוא מספר שהוא הלך וישב שם באיזה מועדון, ומקום שם לא היה. ישבתי בפואיה והתרשמתי, הרבה לא הבנתי, הייתי בן 16. אבל בקיצור, למחרת יצא לי בשעה 2 לראות משחק כדורגל שנערך בסטדיון המכבייה בצפון דיזנגוף. עברתי בסדרות נורדאו דיזנגוף, עצרה מונית, יצא אדם שהזכיר לי את התמונות מרימון ומדבר השבוע. אמרתי, נעקוב אחריו. המעקב לא היה ארוך, כי הוא פנה לבית בסדרות נורדאו 30, כשנבלה בחדר המדרגות, הוא ראה שכתוב אלתרמן. וככה בעצם מתחילה הידידות של יאיר הורוביץ עם אלתרמן, שסיפור ממש מופלא בעיניי, ואלתרמן ממש מקבל אותו ודואג לו, ובעצם הופך להיות לו לאבא. כשאנחנו רק חושבים על מושג האב, גם בשירת אלתרמן, ויאיר הורוביץ הרי גדל ללא אב, ואז בעצם הוא בעצם אומר, בכלל חוויית השכול של האב, או הדומיננטיות של האב, היא מאוד מרכזית בכל הרעיונות. בדרך לכסית היינו עוצרים במוזג, והוא היה אומר, שמע, מרק גולש עם טחינה בשבילך זה מאוד בריא. ואז הוא היה דואג לו מה שהוא יאכל, ולעצמו היה מזמין 2 ברנדי. קטע מקסים. אבל בעצם בסופו של דבר זה גם, כל מי שמכיר את יאיר הורוביץ, הסמליות, העומק הסימבולי, הסוג הזה של רק, שאיך שיאיר הורוביץ, אפשר להבין מה יאיר הורוביץ אהב בנתן אלתרמן האדם, אבל אפשר גם להבין מה חיבר אותם ברמה של השירה. כי יאיר הורוביץ הוא סוג שחוזר לסימבוליזם ממקום אחר. כמובן, הרבה יותר משוחרר ומעוברר מאלתרמן, אבל בסופו של דבר, האדם המאוד פשוט והממש ממש נוגע בממשות הזה, וחובב הכדורגל הוא בעצם סימבוליסט מאוד מאוד מעמיק. אני חושבת שוב על כל השירה שמתהלכת כאן בין הדפים של הספר, ובדיבור הזה אני חושבת מה הדבר העיקרי שהייתי בסופו של דבר רוצה לצאת או לאסוף אותו מהספר. פשוט אני מרגישה געגועים וחרדה, שנכון, אנחנו בעולם שהשירה כבר מתנהלת בצורה אחרת, ואולי זה מהותי שכתב העת הזה כבר בעצם עשה כבר את הקלוז'ר על התהליך שזה, אבל בעצם בעיקר הישראליות שמתהלכת פה, המקום הזה שכל כך ספוג עדיין געגועים ותקווה לבנות פה משהו, ליצור פה משהו, ולהוליך אותו נכון.
וההיסטוריות של היהודים שניבטות מכל רעיון ורעיון, והכאב והמודעות לשבירות הפוליטית, אפילו הצניעות שניכרת בו, אז כל זה מעורר המון געגועים, המון תקווה. תודה שזה קיים, והלוואי שזה ימשיך להתקיים. תודה. תודה לדרור בורשטיין ולחביבה פדיה. מתוך ראיון עם יונה וולך, 1984. אלית, מה הכי חשוב לך כיום בכתיבה? יונה, לכתוב. אלית, מה הזיכרון הראשון שלך? יונה, לפעמים אני זוכרת את עצמי יונקת, מתגלשת על הגוף של אמא שלי ויונקת. אין שום סיבה שאני לא אזכור את עצמי יונקת. אלית, כתבת הרבה שירים על המוות. יונה, כנראה התחולל בתוכי מאבק בין החינוך שקיבלתי והצורך להציל את נפשי, ובין הרצון לקחת את כולנו איתי לחיי נצח. החינוך שלי חתר נגדי, החינוך עבד נגדי. אלית, את רואה את עצמך כשלוחת גורל? יונה, בלית ברירה, כן, אני לוקחת את זה על עצמי. יש ישו, ואחרי ישו הייתה צריכה לבוא יונה. אלוהים רוצה להתגלות שוב על בימת ההיסטוריה, ואי אפשר להמשיך בלעדיו. החיים אין להם טעם בלי אלוהים. יכול להיות שהוא לא היה מאושר שמצאתי אותו. יכול להיות שזו אחת הקטסטרופות הקוסמיות. וזה לא הוא קובע, ולא אני קובעת, וישנו עוד אלוהים מאחורי אלוהים. זה אלוהים האמצע. אבל יש אלוהים הטבע, שהוא היוצר את כולנו, והוא אלוהים האמיתי, העצום והחזק, ואנחנו בידיים שלו, הכלים. ויכול להיות שגורלי היה לגלות אותו. כשכתבתי את השיר יד שחורה, מאיפה יכולתי לכתוב שיר כזה? אני כתבתי בלי הכרה בכלל. הייתי לגמרי מדיום. אני פרפסיכולוגית. יש לי תחושות. אני מיסטיקנית. אני תופסת את כוחות העולם. אלית, איך את רואה את החיים שלך? יונה, באיזשהו מקום החיים של כולנו נכשלים כישלון. גם החיים שלי הם קטסטרופה, באיזושהי נקודה. אני לא יודעת אם אני רואה את זה ורוצה לראות את זה, אבל החיים של כולנו הם כישלון, וכולנו ערים ומודעים לזה. אלית, כישלון כלפי מה? יונה, כישלון כלפי חיי הנצח שלנו, כישלון כלפי הנצח, כישלון שלנו להבין הכל ולהיות אלוהים, כישלון שלנו בתור אלוהים. אלית, ואין שום דבר שאינו כישלון? יונה, הכישלון הוא לחיות. ההצלחה היא חלקית. יש הצלחות חלקיות. הנה, זה שאני מדברת איתך על זה עכשיו בצורה כל כך שפויה וכל כך ברורה, ואני יודעת מה שאני אומרת, אז זו הצלחה חלקית. נחמה פורטה. נחמה פרוטה. אני מזמינה שוב את עזבי הקיר, ואחריהם יעלו לפי סדר שאול סתר, מיטל זוהר ודרור משעני. ברשותכם, גם אני אומר כמה מילים. אולי לא מיותר לומר שכבוד גדול בשבילנו להתארח בערב הזה. דובר פה עד כה על מראיינת ומרואיינים, על סופרים, על משוררים. אני רוצה לרגע אחד נקודת מבט של הקוראים, או של קורא אחד לפחות ברגע אחד, בימים, באמת בחוויה אישית ואינטימית, בימים אחרים, מבחינה אישית, קשים, לפעמים אפלים. האפקט של לקרוא קריאה אקראית באחד מגיליונות חדרים, להתעכל בשיר או בראיון או במשפט או במסע, היה לזה לפעמים אפקט מציל חיים, ממש מציל חיים. זו לא מטאפורה, ואני לא בטוח שאני מגזים בשבילי. אז תודה אלית. הקטע הראשון שניגענו, שמו נקריז סירטו, זה היה קטע טורקי קלאסי במבנה של רונדו, עם איזה טוויסט צרפתי. עכשיו ננגן משהו מקומי יותר, שמתחיל בנעמי שמר, מגיע לדקלון, ובמקור הוא נכתב למילים של אחד חבר של יאיר הורוביץ. תודה.